אנחנו עכשיו בפינת היצירה, מיכל. אני אדגים מה כנראה. יש פה, כמו שניתן לראות, מין עצים כאלה שתולים עליהם משלות. זה קונספט דומה לכותל. כן. זה יותר יפה. וזה נראה ככה. ככה זה נראה. ונותבים את זה משלות. ואז הם מצפים שאנחנו נשאיר את זה פה, אבל אנחנו הולכות לקחת את זה איתנו. ובעצם שנזכור את המשאלה שלנו תמיד. טוב, ואיפה מתכוונת לתלות את זה? בחדר שלי נראה לי, או בכניסה לבית אולי, ככה שזה יקבל את פניי כל פעם. אוקיי, ואת פניהם של כל מי שמגיע אליכם הביתה. וזו פינה. כן, בעברית את תכתבי או בתאית? אולי בשלושת השפות. איזה שלוש? אנגלית, עברית וערבית. אה, רעיון, תלוי, יפה. תלוי, נראה מה אני אבקש. מצוין. מה, עוד לא, אני עוד לא יודעת. פוחי. בוא נכתב ביחד. מה את מתכוונת לכתוב, את יודעת? רוצה שלום עולמי, מוצקה. תזיזי את היד שאני. מה את כותבת? בריאות, פרנסה ו... איך קוראים לזה? וחתונה? שידוך? אוי ובוי, מיכל, אני לא יכולה לשים את זה ביוטיוב שלי. לא, אבל זה כאילו זה, אני צריך לשים מגיל 18 ומעלה. הם לא יבינו במקור אחר.